רוני וטיבי, סרטון פרימיטיבי, קרחנה עד מאוחר. החיים נגמרים מחר. נפגשו בבעלה, צפוף לעלה, מלצריות גן עדן, מסריח משתן. הוא הציע הם מכאן ישר עוברים לחול, היא הסכימה אוטוטו והם קונים חיתול. חתונה להשתכר זה כה מגניב, בעיקר על חשבונו של ניב. בן יהיה בלונדיני גבוה כמו טיבי, גם שיוכל גרבר, יקרא בפרויקט ברגר. הוא הציע התלהב קצת וקנה ציור, היא הסכימה ובלב חשבה שהוא יצור. כן הוא יצור, כל הזמן הזה לונה בכלום, חושבת מתי כבר יוצאים לסיבוב. הביבי לוחץ כבר שעות ארוכות, טיבי תקוע בפוקט. יש שמועה שאומרת עושים רילוקיישן, מתה לסנטרל פארק. רוני וטיבי, סרטון פרימיטיבי.